בחלוני אני רואה רחוב כמו נהר גואה, ואנשים לעבודת יומם הולכים, ותינוקות של בית רבן עם הילקוט שעל גבם, ובידיהם כמה ענפי ההדס פורחים. פתאום זה בא ומתבהר, ולעצמי אני אומר, לא, לא, לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. לא, לא, לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. בחלוני אני רואה מטוס ממריא, מטוס דוהר, ומתחבא בעננים הרחוקים. אני שומע מכונה במנגינה הנכונה, שמתגלגלת בחוצות ובשלטים, אבל פתאום זה מתבהר, ולעצמי אני אומר, לא, לא, לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. לא, לא, לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. בחלוני אביב מוסתר, ויום גשום ויום שרב, ואור וחושך ויחיד ומקהלה. זה מתערבב, זה מתערבב, שירי קינה, שירי הלב, ולפעמים זו המולה אחת גדולה. אבל פתאום זה מתבהר, ולעצמי אני אומר, לא, לא, לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. לא, לא, לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. לא, לא, לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. לא, לא, לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. לא מנצחים אותי כל כך מהר. לחול, צריך טיול, תגידי מה את אומרת, טרמינל 3, תופסים בראש, מי צריך פה רכבת? כן, אני רוצה, ואת רוצה, מטוס גבוה דרום אמריקה. אוי אמריקה, מתוקה, אוי כמה את יפה, הירח כאן ממול, תביני פה לא איסטנבול, כאן מותר הכל בלי גבול, כמה את עושה טובן שמה, איזו אהבה, לילה מחייך שאת איתי, כתוב לי על המצח שאני מאוהב בך בטירוף, ולא עשית לי שוב. מתוקה, בואי ניקח סירה ובגד ים, נשוט מעבר לאופק, נזרק בחול עם אלכוהול, בחייל עלי הדופק. כן, אני רוצה ואת רוצה לחלום בספרדית אמריקה. אוי אמריקה, מתוקה, אוי כמה את יפה, הירח כאן ממול, תביני פה לא איסטנבול,
יפים ואיזה יפות, אתם הראשונים לומר לכם כמה אתם יפות, כמה אתם יפים, ברוך השם בלי עין רעה. ברוכים הבאים כולם, כל מי שנמצא כאן. לפני שנתחיל את הערב, קודם כל הבנות, ברוכות הבאות, מקסימות, מתיישבות. בנים כנ"ל, כל הכבוד, מקסימים. דבר שני, אנחנו רוצים להתחיל את הערב בעזרת השם. לגבי צילום, אמרתי ואני אשוב ואומר, תשתדלו לא לצלם, פחות לצלם, מכיוון שיש פה צלם, ההורים הביאו צלם, דאגו לצלם, ישר כוח לכל ההורים, על הריצות, על הכל, אתם מדהימים, אין מילים. עכשיו, דבר מאוד מאוד חשוב, במידה ותהיה אזעקה, יש לנו כאן מיגוניות, יש כאן מקלט, ואם חלילה, הלוואי שלא תהיה, אבל אם צריכים להיערך לכל דבר, אם במידה ותהיה ולא הספקנו לרוץ, שוכבים על הרצפה, על הבטן, ידיים על הצוואר, הכל יעבור לשלום. בסדר? אז בהצלחה לנו, לכולם, ערב טוב. את עצמך בוא נברח אל מקום בו השמש תזרח עלינו, היא עוד תזרח עלינו. אין לי ספק שנוכל לתקן ולתת לניגון לכוון אותנו, הוא יכוון. אתה מי שהוא איתי כאן, את עצמך בוא נצרח, אני נעשה נרקוד ונשמח רק שנינו, איך נשמח רק שנינו. שמע, לכל שאלה יש תשובה, אתה מאיפה אתה בא ולאן תלך, מי יודע, יש מקום, היא בודד, ואליו אני רוצה ללכת, אין מקום לפחד, לאבד את עצמי בדרך, לומד מכל מה שהיה, ויותר לא עוצר, לא נוגע בזמן, מחפש לי מהות ובאושר קטן, יודע, מישהו איתי כאן, מישהו איתי כאן, כמו משוגע לא יודע לאן, כשהרגשתי לבד אז זרקת סימן, יודע, מישהו איתי כאן, מישהו איתי כאן. השמש, נדע ימים יפים אלה, הלב נלחם בדאגות. כולם יחזרו הביתה, נחכה להם למטה, הלוואי נדע בשורות טובות. כי המנצח לעולם לא מפחד, אפילו כשקשה לראות. כולם ביחד, אף אחד פה לא בודד, שיספרו המלחמות. עם ישראל חי, אם לא נשכח תמיד להיות מאוחדים. עם ישראל חי, בעליות בירידות, גם בשעות הכי קשות.
ברזל של חרבות ביונה תפרוץ כנפיים עד היא כבר בת שנות 2000 עוד נצא לשיר ברחובות כי המנצח לעולם לא מפחד אפילו שקשה לראות כולם ביחד אף אחד פה לא בודד שישרפו המלחמות עם ישראל חי אם לא נשכח תמיד להיות מאוחדים עם ישראל חי בעליות בירידות גם בשעות הכי קשות הקדוש ברוך הוא שומר עלינו אז מי יכול עלינו ואם לנו עוד מדינה תעשה שלום בינינו לשמור על ילדינו כי לא רק האמונה הקדוש ברוך הוא שומר עלינו אז מי יכול עלינו ואם לנו עוד מדינה תעשה שלום בינינו לשמור על ילדינו כי לא רק האמונה עם ישראל, עם ישראל כי עם ישראל, עם ישראל עם ישראל חי בעליות בירידות גם בשעות הכי קשות הקדוש ברוך הוא שומר עלינו אז מי יכול עלינו כי אין לנו עוד מדינה תעשה שלום בינינו לשמור על ילדינו כי לא רק האמונה עם ישראל, עם ישראל עם ישראל רוצים נחלתנו לא תיפול כעת רוחנו זווית ברזל של חרבות ביונה תפרוץ כנפיים עד היא כבר בת שנות 2000 ערב טוב וברוכים הבאים, הורים, מורים ואורחים יקרים. קשה לתפוס וזה אולי לא יאומן, אך הערב הגדול הגיע ואנו כאן. והערב, כן הערב, אנו עומדים לפני סיום ופרידה. אך מן הצד האחר, פתיחה. פתיחה למשהו אחר, להתחלה חדשה גדולה וקסומה. אנו קצת נרגשים, בגלל עתיד, בגלל עבר. אנו נרגשים כי הרגע הגדול הגיע כבר. הערב נציג בפניכם את סיפורה של המדינה. סיפור על אחדות, משמעות וגבורה. אך לפני שתתחילו את המופע לראות, ישנם אנשים אשר להם ברצוננו להודות. ראשונה, נזמין את הגברת עמליה דבשי יהושפט, מגיעות לך מאיתנו הרבה תודות על הסבלנות והכלה כלפינו ללא גבולות. ערב טוב לכולם. האמת שהיום זה ממש מרגש לעמוד פה, בכלל אחרי השנה הזאת, אבל בכלל השכבה הזאת, ככה אני אספר לכם קצת, התחילו את כיתה א' בלי מנהלת מכהנת, רק על הנייר, ואז הם היו 3 כיתות, ואז הם הפכו ל2, ואז הייתה קורונה, ואז הם הפכו ל3. והם מסיימים בשנה כזאת שהיא שנה באמת מיוחדת, אז אתם כנראה גידלתם והבאתם לעולם ילדים מאוד מאוד מיוחדים. אז ברוכים הבאים וערב טוב. מסיבת הסיום של מחזור נ"ג, מחיאות כפיים. אז ערב טוב לכל הנוכחים המכובדים, לראש המועצה שי, לסגן שלו ארמי, לאפרת מנהלת מחלקת החינוך,
להדר, לצוות היקר, הורים יקרים ואחרונים חביבים, תלמידים אהובים. היום אנו חוגגים סיום פרק משמעותי וחשוב, סיום בית הספר היסודי. זהו יום מלא גאווה והתרגשות, המשלב זיכרונות יקרים ותחושות של ציפייה והתחלה חדשה. לא מובן מאליו לעמוד כאן היום, וחשוב לי בייחוד היום להודות. לפני שנתחיל בתודות, אני כבר רוצה לקרוא לצוות המחנכות המדהימות האלה, שהן גם המפיקות, גם הבימאיות, גם הכוריאוגרפיות, לצוות הסייעות שחלקן מלוות את הילדים מכיתה א', רויטל, אושרה, לימור, אני מתרגשת, אז תעלו, אתם יודעות שאתם צריכות לעלות, בתל, קדימה, לימור, שרונה, הודיה, תעלו. אז אני רוצה להודות לראש המועצה, שי, ולסגן שלו, ארמי. אני מודה לכם על התמיכה הבלתי פוסקת במערכת החינוך שלנו ועל ההשקעה בתלמידים, כדי שיוכלו לקבל את הכלים הטובים ביותר להצלחה ולצמיחה. שתדעו שכל מה שאני מבקשת הם בסוף מגשימים, אז תודה. לאפרת, מנהלת מחלקת החינוך וכל מחלקת החינוך, תודה על ההכוונה, התמיכה והאכפתיות. ללא ספק, היום אנחנו רואים את פירות עמלנו. אורית יקרה שלי, תודה על שיתוף הפעולה, המסירות והמאמץ הבלתי פוסק לייעול ושיפור בית הספר. תרומתך הינה חלק בלתי נפרד מההצלחה שלנו. ניצה שלנו, יועצת בית הספר, תודה לך על ההקשבה, ההבנה, הכתף התומכת והתמיכה הרגשית שנתת לתלמידים, למורים וגם להורים. צוות המחנכות, באמת, אני מגיעות להם הרבה מחיאות כפיים. זמרת, בת שבע ומור היקרות, אתן הלב והנשמה של כל הערב הזה. ההשקעה, הסבלנות והאהבה שאתן מעניקות לתלמידים ניכרות בכל פינה ובכל תלמיד. בזכותכן הילדים שלנו יוצאים לדרכם הבאה עם ידע, ערכים ואמונה בעצמם. לכל הצוות המקצועי ולמחנכות שליוו אתכם במהלך השנים, מיטל, בתיה, חן, שירלי, נופר, עומר ואילה, לרבקה המדהימה על עיצוב התפאורה ופינת הצילום המעוצבת, לדנה שלנו שסייעה בחזרות, לאדווה על העזרה הרבה, לצוות הסייעות שחלקכן באמת מלוות את השכבה עוד מכיתה א', בתאל, שרונה, הודיה, רויטל, לימור ואושרת, לצוות המנהלה שנותן פה את הלב והנשמה, סמי אב הבית שלנו שהמילה לא אינה קיימת אצלו, חנה, הלב הפועם, יד ימיני, ישראל שלנו, שרית, כנרת, יפה ואנה, אין כמוכם. יוסי סרור היקר שהוא לא פה, אבל כל עובדי הקריה על העזרה הרבה. ולאחרונים, כמעט אחרונים, הורים יקרים, ליוויתם את ילדיכם בכל צעד ושעל, תמכתם, עודדתם והייתם שם עבורם ברגעי הצלחה וברגעי קושי. אין מילים לתאר את התודה והערכה שאנו רוכשים לכם על ההשקעה והמסירות הבלתי נדלית. אתם היסוד שעליו בנויים ילדינו, והתמיכה שלכם היא זו שמאפשרת להם לפרוח ולהתפתח. ולכם, אחרונים חביבים בהחלט, תלמידים אהובים, אני רוצה לומר, אנחנו גאים בכם מאוד. עברתם דרך ארוכה, למדתם והתפתחתם, והיום אתם מוכנים לצעד הבא במסע שלכם. זכרו תמיד את היסודות שקיבלתם כאן, והמשיכו לשאוף גבוה ולהגשים את חלומותיכם. כל אחד ואחת מכם הוא עולם ומלואו, מלא בכישרונות, שאיפות ויכולות. אני בטוחה כי תמשיכו לפרוח ולהתפתח, ותביאו את הכוחות והכישורים שלכם לידי ביטוי גם בהמשך הדרך. זכרו תמיד לשאול, לחקור ולהיות סקרנים, כי העולם מלא בהזדמנויות ואתגרים שמחכים רק לכם. בהזדמנות זו אני רוצה לצטט מתוך השיר המרגש של נעמי שמר, שירו של צנחן. את הדרך תמצא שם בכל פינה, כל עוד בלבבך חלום ואתה חולם על ארץ חמה. תזכרו תמיד את המילים הללו וחפשו את הדרך שלכם בכל פינה. המשיכו לחלום ולשאוף קדימה. מאחלת לכולכם המשך דרך מוצלחת ומלאת חוויות, הצלחה ובריאות. אתם העתיד שלנו, ואני בטוחה כי תמשיכו להאיר ולתרום לכל מקום אליו תלכו.
תודה למנהלת בית הספר, הגברת עמליה דבש יושפט. וכעת נזמין את ראש המועצה, מר שי חג'אג'. מבטיחים תמיד לזכור יחפו את האורות. ערב טוב, בוגרות ובוגרים, מחזור נ"ג. נגיע להם, הם לא המתרגשים היחידים פה, אני חושב שכולנו מתרגשים בערב הזה. ואני שמח שזה קורה לי מדי שנה. אני חשבתי שעם השנים אני אפסיק להתרגש, אבל כל מסיבת סיום היא התרגשות חדשה. אנחנו נמצאים פה בתוך תקופה מורכבת ומאתגרת. זה התחיל במגפת הקורונה שהובילה לסגרים, הסלמות שהובילו למבצעי לחימה, ומה-7 באוקטובר אנחנו במלחמה קיומית. לצערי, זו לא ממש הילדות שחלמנו להעניק לכם. אבל חשוב לי לשתף אתכם שאני חש גאווה גדולה מאוד כלפי כל אחד ואחד מכם, בוגרים יקרים. אני גאה בהורים שלכם וגאה בכל הנבחרת החינוכית שלנו, שלמרות כל המאמורות והקשיים שצצו בדרך, הוכחתם שאתם אלופים ובחרתם בדרך הנכונה. המציאות האכזרית הכתיבה כי אתם דור התקומה. אתם מוכיחים לנו ולעולם כולו שאתם דור חזק שנחוש בהצלחתו. תשמרו על הערכים שקיבלתם מהבית, מבית הספר ומתנועת הנוער. אהבת המולדת, ערבות הדדית, קבלת האחר ונכונות לתרום לחברה הם הבסיס להתמודדות שלנו, לחוסן שלנו וליצירת אחדות ותקווה בעמנו. אנחנו נמשיך ללוות אתכם גם בחטיבת הביניים ובתיכון. תהיו בידיים טובות ובטוחות, וגם שם תקבלו מעטפת חינוכית מדהימה. אני מבקש להודות לנבחרת החינוכית שלנו, אשר לאורך כל השנים שלמדתם כאן, דאגו לקדם, להקשיב, לחזק, לתמוך ולהעניק את המענה הנכון ביותר עבור כל תלמיד ותלמידה, גם בימי לחימה קשים. בית הספר פעל במאמץ רב להביא לתפקוד מלא גם כשחלק מהצוות החינוכי פונה מביתו. הצוותים החינוכיים עשו הכל כדי להמשיך את התפקוד בתקופת המלחמה. חשבו מחוץ לקופסה, העבירו פעילויות מיוחדות, כל זאת כדי לשמור על שגרה מבורכת עד כמה שניתן, הכל מותאם למצב. וכולם, כולם, מעורבים ודואגים לרווחת התלמידים. לא בכדי בית הספר נמצא בצמרת ההצלחות הארציות. תלמידים מפונים שקלטנו בזמן המלחמה מבקשים להמשיך ללמוד כאן גם בשנה הבאה. בית הספר מבוקש ביותר עד לאפס מקום. אני מבקש להודות לאנשים היקרים שעובדים קשה מאחורי הקלעים ודואגים כל העת למקום ולסביבה נעימה ובטוחה. לאב הבית, לעובדי המשק, המאבטחים, מגיע להם. נהגי ההסעות, צוות המנהלה, הסייעות, היועצות, הפסיכולוגים, לאפרת בועדנה, מנהלת מחלקת החינוך, ולעובדי מחלקת החינוך, ליושבת ראש ועד ההורים, שירן בוקובזה, יישר כוח על כל העבודה ושיתוף הפעולה לאורך כל השנה, לאורית הסגנית ולניצה היועצת. אני מבקש להודות למנהלת בית הספר, הגברת עמליה דבש יושפט, יישר כוח גדול עם כל השנה המורכבת מאוד שהיא עברה גם ברמה האישית. הייתה צמודה לבית הספר, ואפשר רק להודות ולהגיד תודה ענקית עמליה. כמובן, אחרונות וחשובות למחנכות הכיתה, מחנכת ו'1, בת שבע כהן, למחנכת ו' 2, מור בן אבו, ולמחנכת ו' 3, זמרת פינגל. ובנימה אישית, אני רוצה מפה להתפלל שבקרוב מאוד בעזרת השם החטופים והחטופות יחזרו לבית ושהחיילים שלנו יחזרו לשלום בביתם בריאים ושלמים ונאחל רפואה שלמה לכל הפצועים שנמצאים בבתי החולים. שיהיה לנו ערב מהנה. תודה לכולם. עוד מעט ונפרדים, רגע וכולם הולכים הביתה. לראש המועצה, מר שי חג'אג'. וכעת נזמין את נציגות ההורים, שבלעדיהן לא היינו כאן נמצאים. הן אלו שסייעו, ארגנו, גבו כספים ונדנדו. ליוו בהמון אהבה וחום, את תפקידן ביצעו נאמנה ולא פחדו. אני מתכבדת להזמין את נציגות ועד ההורים היקרות.
המועצה מר שי חג'אג', חברי מועצה, מנהלת בית הספר הגברת עמליה יהושפט דבש, צוות חינוכי, הורים ואחרונים חביבים, בוגרים יקרים, מכובדיי כולם. ישנם ימים מיוחדים בחיינו המסומנים בלוח השנים ונחרטים בליבנו, כך הוא יום זה. בהתרגשות ובשמחה שמעולה כבר בגעגוע, בשבח ובהודיה להשם, מי היה מאמין? אנו מסיימים בנינו ובנותינו מסע של 6 שנים ויוצאים לתחנה נוספת. בוגרים יקרים, הצלחה היא לא מקרה, היא תוצאה של תכנון, עבודה קשה ולמידה מטעויות. במהלך השנים צעדתם בדרכים שונות, הצטיידתם בתיבה עמוסה בכלים, הוספתם דעת, למדתם לחשוב, להתבטא ורכשתם הרגלי למידה. הפכתם מילדות וילדים לבוגרות ובוגרים, ואנחנו ההורים גאים ומתרגשים. השנה הייתה שנה רבת תהפוכות, עם דרכי למידה מגוונות, שנה שבה האמונה וכוח רצון היו מקורות האנרגיה שדחפו אותנו בכל פעם שנדרשנו להתמודד עם מציאות משתנה. ואין ספק, צלחתם את התקופה בהצלחה רבה. מקווים כי העצות, החוויות והידע שצברתם ילוו אתכם ויסייעו לכם בעתיד. אנחנו מאמינים בכם וביכולתכם להצליח. מי ייתן ותצעדו בגאון בדרככם החדשה, בעולם של שלום, שלווה ושמחת נעורים, ושנמשיך לרבות מכם נחת והרבה גאווה. מחנכות יקרות, בת שבע, מור וזמרת, הובלתם את ילדינו בשנתיים לסיום המסע בחינוך היסודי, שנתיים מהותיות, חשובות, שהיו עמוסות באתגרים ובהצלחות. בתקופה זו הייתן אחראיות יחד איתנו ההורים בעיצוב אישיות בגיל ההתבגרות, וזה לא פשוט. סייעתן להן להגשים חלומות נוספים ולהשיג יעדים רבים. אנו הורי ותלמידי הכיתה רוצים להוקיר על עשייה מדויקת ונכונה, על ההשקעה בילדינו והבאתם להישגים נפלאים, כאילו ילדיכם הפרטיים הם. מאחלים לכן עוד הרבה שנים של עשייה מבורכת, שתמשיכו ללמד מתוך אהבה אמיתית למקצוע. וכמובן למסע הזה יש שותפים נוספים, מנהלת בית הספר וצוות חינוך הבית ספרי שנתנו את הנשמה, היו שותפים לאורך כל הדרך וראו ברגישות רבה את הצרכים של כל ילד וילדה. והורים יקרים שהיו שותפים לאורך כל השנים, תודה על התמיכה, תודה על הלמידה ושיתוף הפעולה, אתם חלק חשוב במסע חיינו. ותודה מיוחדת לחברות הוועד שהיו שותפות בחשיבה, בתכנון ובעשייה, ליטל כהן, חנה גלולה, רותם בדירי ומעיין גלינה. ומכאן, וזו ההזדמנות, נשלח ברכותינו ותפילותינו לחטופים שישיבו לביתם במהרה, בריאים בנפשם ובגופם. שלום ובריאות לחיילינו שכעת נלחמים ומגינים על מדינתנו. החלמה מהירה לחיילים והשוטרים הפצועים, שיחזרו לאיתנם עם כתר ניצחון על ראשם. שאו ברכה והצלחה.
מפחדים ליפול, ואם נשכח אז הלב יתגעגע, אם תזכרי אותי אחרי החופש הגדול. ואת ונרוץ מול השמש, ילדים של קיץ לא מפחדים ליפול, ואם נשכח אז הלב יתגעגע, אם תזכרי אותי אחרי החופש הגדול. בוקר טוב וברוכים הבאים לכיתה ו' בבית ספר מרחב ים. אני מחנכת שלכם וניגשת להיות כאן איתכם. נתחיל בבדיקת נוכחות. אביב? כאן. כנרת? פה. נגב? פה. אילת? פה. בארי? בארי? ניר? ניר? ניר רוז נוכח? כרמל? פה. אבשלום? נמצא. גולן? גולן? אני? אני לא גולן, אני גולן. גולן רמת ים-המלך. אוקיי, גולן. נמשיך. אז אני מבינה שאתה אריאל? לא המורה, אני אריאל, על שם ירושלים, עיר הבירה של ישראל. בוקר טוב וברוכים הבאים לכיתה ו' בבית ספר מרחב ים. אני המחנכת שלכם וניגשת ונפעמת להיות כאן איתכם. נתחיל במשחק היכרות קצר. כל תלמיד בתורו יאמר את שמו ומדוע הוריו קראו לכך, ואחר כך יגיד איפה הוא רוצה להיות אם הוא לא חייב להיות פה. איתי, נתחיל איתך. קוראים לי כנרת, אבל נולדתי בשם אגם. בגיל שנה ההורים שלי שינו את שם לכנרת. אני לא ממש יודעת למה. אולי כי יותר גדולה מאגם? תגידי, את רצינית? כנרת זה אגם? כנרת זה לא ים. כנרת זה ימה וימה זה אגם. אז מה אני? מי הנרדפת? טוב, בכל אופן, אם לא הייתי פה בטח, שם הייתי בים, לא ימה, ים. אני נגב, אני לא צריך להסביר למה? כן נגב. תקלו סביבכם רגע, אתם לא רואים את השממה מסביב? מרחב ים מלא. לא ימה, לא נעליים ולא ים, רק מרחב יש פה ויבש כמו הנגב. טוב, תודה חמוד. רגע, מורה, לא סיימתי, לא אמרתי איפה הייתי רוצה להיות. אם לא הייתי פה, הייתי עכשיו בטן גם באילת. היי, אני אלעד, ואתה ממש לא מוזמן אליי. וואו, אלעד, איזה שם מקסים. ספרי לנו על שמך. אז קוראים לי אלעד, אלעד היא עיר נפלאת. כשנולדתי הייתה מלחמה, ואותנו פינו לעיר הכי חמה. התייבשנו באילת כמה חודשים, ואז חזרנו לאופקים, עיר של גיבורים. וכן, אני מדקלמת את זה בחרוזים, כי לי כולם חופרים. גולן, הגענו אליך. גולן אומרים לך, גולן. אוקיי, גולן, אז מדוע קוראים לך גולן? כמו שאמרתי, אני גולן רמת ים-המלך, ואני רמה אחת מעל כולם. אני דבש. אז מדוע גולן? אני חצ'שו נראה לך. אוקיי, נמשיך הלאה. לי קוראים בארי, ואני יודע למה קראו לי בארי.
פה, אני מעדיף שלא לשתף עדיין. בארי, אנחנו נכבד אותך ונעצור כאן, כי עוד רגע מצלצלים. שימו לב מתוקים, בעקבות הפעילות שקיימנו עכשיו, אני נותנת משימה. בבית חיכו על משמעות השם שלכם. הוראות מפורטות ושלחו לכם ניצוצי שבב האישי. אבל נורא, לא אמרת לנו איך קוראים לך. טוב ששאלת. לי קוראים ישראלה ישראלוב. איזה שם מוזר. מבטיחים תמיד לזכור עוד מעט יחברו את האורות רק עוד קצת מרימים את הכיסאות עוד מעט ונפרד בים כלב בני אדם, הייתי מחבר אותך אליי וממלא אותך כוחות. הלוויה היא נורא, שנינו בעולם, את תהיי לי מדינה, יהיה לה שר הביטחון. אם הייתי פוגש בך יותר מוקדם, הייתי טוען שיכבנו פחות. יש בך סריטות עמוקות כמו ים, לסודות שלך אשמור לי את המפתחות. כולן היו מתות להיות כמוך, תסתכלי מה קורה סביבך, מעל כולן בכמה רמות. למה עצב בליבך? כולם קוצים יד פרח, לראות עצובה לא יפה לך. או ישראלה, או ישראלה, בדיוק מה שחיפשתי מוצא בך, אין דבר בעולם שחסר לך. או ישראלה, או ישראלה, כל הטוב שאצלך בעיניים, את לא 100%, את 200. אז מתי בוא תבינו, מתי את תבינו אותי? בין כל הקוצים יד פרח, לראות עצובה לא יפה לך. או ישראלה, או ישראלה, חושב עלייך בימים האלה, איך החיוך חסר על הפנים האלה, ים של קנאים בחיים האלה, כולם אפורים הצבועים האלה. יש לך הכל, גם לב מזהב אז הכסף ממש לא חשוב. אם הייתי יכול, הייתי מוריד לך את השמש כל פעם שחשוב. כולן היו מתות להיות כמוך, תסתכלי מה קורה סביבך, ועל כולן בכמה רמות. למה עצב בליבך? כולם קוצים יד פרח, לראות עצובה לא יפה לך. או ישראלה, או ישראלה, בדיוק מה שחיפשתי מוצא בך, אין דבר בעולם שחסר לך. או ישראלה, או ישראלה, כל הטוב שאצלך בעיניים, את לא 100%, את 200. אז מתי בוא תבינו, מתי את תבינו אותי? בין כל הקוצים יד פרח, לראות עצובה לא יפה לך. או ישראלה, או ישראלה, או ישראלה, כולן היו מתות להיות כמוך, תסתכלי מה קורה סביבך, מעל כולן בכמה רמות. למה עצב בליבך? כולם קוצים יד פרח, לראות עצובה לא יפה לך. או ישראלה, או ישראלה, בדיוק מה שחיפשתי מוצא בך, אין דבר בעולם שחסר לך. או ישראלה, או ישראלה, כל הטוב שאצלך בעיניים, את לא 100%, את 200. אז מתי בוא תבינו, מתי את תבינו אותי? בין כל הקוצים יד פרח, לראות עצובה לא יפה לך. יואו, איזה מורה מעצבנת, ישראל לא בלדיק. מה קרה גולגול שלי? המורה הזאת חפרה לנו היום, רוצה לדעת למה קוראים לי ככה.
איך ככה? גולגול? כי אתה גולגולוני פשפשוני מתוקון שלי. מה יהיה עם השמות האלה? בקצב הזה לא יוצא מהילד כלום. חצוף? סתובב. סליחה. אמא, תירגעי במיידי, שאף אחד לא ישמע אותך קוראת לי ככה. כן, באמת שלא ישמעו. סליחה. היא רוצה לדעת למה קוראים לי גולן. ובכלל, את יודעת שהיא לא קראה לי גולן במלל? חוצפנית, קראה לי גולן במלרע. שמעתי רע, מה כבר עשית ביום ראשון? הוא לא עשה שום דבר רע. תחזור ליפים והאמיצים. איזה עונה עכשיו? גולגול שלי, בוא מתוק שלי, אני אעזור לך. שם הרי גולן, בושת היד וגבה, בדממה בוטחת מצבים, עצור, בבדידות קורנת, נם חרמה. אתה רואה גולגולים שלי מה הם עושים? לפני 15 שנים, נועדנו ממש כאן. בכל קיץ אני ואבא הלכנו לכתוב תפוחים. ככה הכרנו, ומאז אנחנו בלתי נפרדים. איו! גם אתה נולדת כאן, לכן קראנו לך גולן. גולן. השם המקום הכי יפה בארץ ישראל. בואו, נעזור קצת. שם על חוף הים יש דקל שוורץ צמרת, סטור שיער הדקל כתינוק שורר שגלש למטה ובמי כנרת משכשך רגליו, מה ירבו פרחים בחורף על הקרח, דם הכלנית וכתם הקרקון. יש ימים פי 7, אז ירוק הירק, פי 70 כולה התכלת במרום. גם כי יבש והלך שכוח והיה הלב למשואות זרים, איך אוכל לבגוד בך, איך אוכל לשכוח, איך אוכל לשכוח חסד נעורים. ואני חושב שבימים טרופים אלה אנחנו חייבים להפסיק את הברדק, להכשיל שרוולים, לקום בבוקר ורבותה עבודה. הבוקר בא, אז תגיד תודה. שלוש שבת ולעבודה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשפוך הרבה זרע? אז 3-4 ולעבודה. בערב בא, אז תגיד תודה. שלוש שבת ולמנוחה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשכוח מיד? אז 3-4 ולמנוחה. אם בבוקר בא לעבודה, כן, אז 3-4. אם בבוקר בא לעבודה, כן, אז 3-4. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשפוך הרבה זרע? אז 3-4 ולעבוד.
שבת אז לא עבודה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? אתה חייב לשכוח מי אתה בשלוש ארבע ולאהבה. כן לבוקר בא לעבודה, כן בשלוש ארבע. כן לבוקר בא לעבודה, כן בשלוש ארבע. היי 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 היי. כל אדם מחפש מקומות ונופים חדשים בעולם. הוא חוצה יבשות וימים במסע של הנפש לשם. על כנפי מחוזות הדמיון הוא מפסיק בספינה אל הים, אך בסוף זה הלב, הלב שמוביל, מוביל אותנו לשם. כל הדרכים, השבילים, הכבישים, השלטים מובילים לירושלים. כל התפילות, התנאות, בקשות, מחשבות מובילות לירושלים. כל השירים, פיוטים, פזמונים, סיפורים, כולם לירושלים. קבלו איזה פוש קפץ לי, דירוג האשראי של ישראל בירידה בשל אנטישמיות הגואה. לא מפתיע בכלל, אבל סטטיסטית מדובר בהודעת סרק. תבדוק אם מדובר בהאקרים איראנים. זה הכל עניין של טרמינולוגיה, אנחנו צריכים לשנות את הקונספציה שלנו מול איראן. טוב, בואו נתמקד. שוב קיבלתי משימה. לחקור על משמעות השם שלי. נמאס לי כבר להגיד שאריה זה שם נרדף לירושלים. אין לי כבר מה לחדש. אתה בטוח? אז בוא נראה אותך. בבקשה. כמה שמות יש ירושלים? כעס, יהיו שמות? בדיוק. איזו חיה מופיע בסמל של ירושלים? אריה. איך נקרא השוק המפורסם בירושלים? מחנה יהודה. מי שחרר את הכותל במלחמת ששת הימים? עזוב, עשית את הפדיחה שלך. בוא נלך. יאללה, בואו. חדר, כל הכוחות חדר. אין ציון ובונה ירושלים. אם לא עלית ירושלים
שם כולם באים, ממזרח ומערב מובילות כל הדרכים. אין גדול ואין קטן, כולנו חברים, מתחילים את השנה אצל ראש הצדיקים, ועולים, עולים, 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 עולים. עמך ישראל, עם של צדיקים, רבי נחמן, רבנו הקדוש, באתי יד אליך, סתם בי את הראש. רבי נחמן, הפסקנו כבר לנשום, התקרב אליך, שומר לי את הכל. רבי נחמן, רבנו הקדוש, באתי יד אליך, סתם בי את הראש. רבי נחמן, עברתי של כולם, עשה טובה, קרב אותי אל מלך העולם. מלך העולם, מלך העולם, מלך, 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 מלך. אני, בניגוד אליכם, ממש סבבה עם המשימה. ארזנו מזוודות, ואנחנו בדרך לסופש באילת החמימה. ניפגש בכיתה ביום ראשון. על השם שלי, בטוח כבר ידע המון. נוסעים רחוק לג'יבוטי יצאו מגני חרוזים, למומבסה פחים שומן ארזים, לרודזיה לחבש וזנזיבר, למלזיה ואולי מדגסקר, לקינזיה, פולינזיה. אילת, את באה לבריכה? איתך? נראה לך? בבית המלון הזה גרנו במשך חצי שנה, כאשר מאופקים פונינו על ידי המדינה. בחדר אחד כולנו ישנו, על מקחת ושירותים אחד כל רבנו, כדי לחפש חיכינו בתור למכונה, ומי שהתייאש בגדים חדשים קנה. מהאוכל במלון נמאס אחרי חודש כמעט, חלמנו בביתנו לחתוך סלט. אבל באילת אנשים טובי לב אירחו אותנו בעיר אמירו החם ואוהב. ביקרנו בריף ובמצפה התת-ימי, בחוף של מוש פגשנו את כל המי ומי. אכן תקופה בלתי נשכחת, לטוב ולרע, אילת זכורה לנו כאחלה מארחת. אשתי היקרה, לזכר הימים הטובים, אני מזמין אותך לרקוד ריקוד אוהבים. באילת, באילת, שער העולם דרומה. באילת, באילת, אילת והעולמות, לא זוכרים פה את פריז ורומא. בוא נוסעים רחוק, נוסעים רחוק, נוסעים רחוק בקלקוטה שפכו רק העיתונים מי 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 Kawa bese pepe ya mama ya mama תגידו לשמש שכדאי לה להיות מעליי, אם היא מתעייפת שתדליק לי כוכבים אולי, רוקדים באפריקה כדי להחליף את העונות, כמו קופים בסבנות, בוא נשאיר לבננות. אני פרח, יש לי אומץ, את מורה עם עוקץ, עפה על עצמך לא סתם, איזה מטוס ילדינה. תשמעי לי בננה, אל תהי שאננה, ילדה רעננה, מה שאת עושה. אז וואלה מי בה, שמתי על האוטו גלידה, ולחייבת שאת אני תכלס סימבה, יש לך אגן פירמידה, אגן של הים התיכון לידך כמו גלידה. ממי את לא מבינה, סלטתי בכמה גנה, עדיין צורת המדינה, תגידו לשמש שהיא לא מוכנה. תגידו לשמש שכדאי לה להיות מעליי, אם היא מתעייפת שתדליק לי כוכבים אולי, רוקדים באפריקה כדי להחליף את העונות, רוקדים בסבנות, בוא נשאיר לבננות. הבננה, חמאיה, הבננה, חמאיה, הבננה,
בשביל משהו, אבל שתדעי שהלילה כולו מתתי ילדה מודק, אתה בטיח, כזה טעני, אני מבטיח. רק עכשיו זה עולה, איזה קצב מעולה, מעולה, כל החוף מלא, המציל חולה, וואי וואי, והפוס השכונה, וואי וואי, וקוקת כופרות העונה, הקיץ ממש בפינה, תגידו לשמש שהיא לא מוכנה, תגידו לשמש שכדאי לנו לשמש, תגידו לשמש שתדליק לי כוכבים, כוכבים יעביק עד אליה חליף את העונה. תמאס אמנות, בוא נשאיר לבננות, hacerse, ah. Vamos donde vamos, vamos ya. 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 אני פרח, יש לי אומץ, אז בואי נורי בננה, תשננה, ילדה רעננה, מה שאת עושה. אז וואלה מיבה, שמתי על האוטו גלידה, מלך היבצת אני תכלסים בה, יש לך אגן פירמידה, אגן של הים התיכון לידך וגלידה. ממי את לא מבינה, צללתי בכל מגנה, עדיין צורת המדינה, תגידו לשמש שהיא לא מוכנה. תגידו לשמש שכדאי אני רוצה. תלמידים יקרים, שלחתי אתכם לחקור על משמעות השם שלכם, ואני בטוחה שכולכם, לא יוצא מן הכלל, ביצעתם את המשימה על הצד הטוב ביותר. יצאתם למסע בארץ ישראל, חלקכם ביקרתם בגולן, בירושלים ואפילו באילת. אתם ילדים להורים גיבורים, הורים שתרמו והקריבו למען המדינה. חלקם איבדו חברים ובני משפחה, חלקם שירתו בצבא והקריבו את חייהם למעננו. ובזכותם אנו כאן היום, חזקים, איתנים ומאוחדים. יש לנו ארץ נהדרת, ועם של גיבורים, גיבורי העל. אז המורה לתנ"ך בגבעתי, המורה ללשון מודיעין, השכן מלמעלה קבלן עבודות, אבל חודש כבר במילואים. עורכת הדין היא קמב"צית, עושה משמרות באוגדה. אחי האיש הייטק בכיר, עכשיו הוא צלף על גגות ברצועה. מנהלת הסניף הקשוחה של הבנק היא סמג"ד ביהודה ושומרון. דורון הוא בעל חנות צעצועים, עכשיו הוא מ"פ בשריון.
והמדי שלנו כפרה, שלרוב מזמר בקיסריה. הוא לוחם הנדסה, מתאושש בגבורה, אחרי שנפצע בלב עזה. נכון כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על. לכל אחד תמיד מסתתר חייל, מוכן להציל את העולם. יש את הנהג אוטובוס של דן, זה שתמיד עומד בזמן. הוא עכשיו מפקד סוללת תותחנים בדרום ליד נרעם. יש סטודנט בטכניון באמצע תואר ראשון, הוא סרן במיל בעוצבת הגליל, כבר חודש בגבול הצפון. יש פה דוגמנית פרמדיקית, יש פה חשמלאי שהוא מגיסט, יש את יוני נגן סקסופון מחונן שהוא קודם כל מטכליסט. יש לכולם ארון נסתר או ארגז גדול מאובזר, יש פה סט של מדים וגלימת מילואים מוכנות תמיד לאתגר. נכון כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על. בכל אחד תמיד מסתתר חייל, מוכן להציל את העולם. וזה לא משנה אם באמצע חיים או באמצע משחק כדורגל, כולם יעזבו את הכל בשנייה אם יקרא להם הדגל. פה זה לא יקום מקביל, לא מציאות של מוות, זה הסיפור שלנו, עם ישראל, זה הסיפור שלנו. נכון כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על. לכל אחד תמיד מסתתר חייל, מוכן להציל את העולם. לשירת התקווה הקהל מתבקש לעמוד. אפשר להתחיל את המשימה. הבאנו איתנו גם ברק, אני לא דואג, אני לא נוהג, אני רק רוקד כל הלילה, שם מרזח בשמיים, שתות על דבי פעמיים, עושים בבר ולחיים, סוף יביא לנו מים. אוקיי, אפשר להתחיל את המשימה. הורים יקרים, התלמידים נשארים איתנו בבית הספר. מי שיכול
ותתנדב להיות חלק מההורים שנשארים לאפטר פארטי, שישאר. כל השאר הולכים. אנחנו נשלח לכם הודעות חצי שעה לפני שתבואו לקחת אותם. תודה.